מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, וזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור, כי שימחתני אדוני בפעולך, במעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך, איש פעם לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, להישמד עמד אחד, ואתה מרום לעולם אדוני, כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבדו, יתפרדו כל פועלי אבן, ותרם כרעם קרני, בלותי בשמן רענן, ותבטני בשורי, בקמים עלי מרעים, תשמענה אוזני, צדיק כתמר יפרח, כארץ בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני, צורי